ווייט עם המסירה, והפעם קדיר עושה שתי נקודות בקלות. עכשיו זהו מנקו, מנסה לחפור, מוציא החוצה בווילסון לשלוש, צולף! שלושה ראשונה גלבוע גליל, 3-2. ווייט לפלמר, קדיר, לוקח זריקה, מרגיש חופשי, מרגיש טוב, וגם עושה את זה עם עוד שתי נקודות. טישמן, צ'יזם, הנה באה הזריקה, נכנס, צ'יזם! אפיק ניסים, מתי הפעם אחת לטישמן? ניסים, הנה בא הכדור לקדיר, ופלמר, התקפה יפה מאוד של הפועל אלעד. הנה דייקס. חסימה של צ'יזם, דייקס מנסה להיכנס גם מצליח, ויש לו נקודות. איזה יופי דייקס. דייקס. ווילסון, לא לוקח זריקה, מנקו מסתובב, רואה שהוא פנוי, עושה את הנקודות, רפי מנקו. ווילסון לוקח את הכדור, הנה גלבוע גליל בצד השני. ומקו עם הדק הזה! זה מה שרצינו לראות ממנו. ג'רמיה ווילסון, בריינבן חודר, מוציא כדור לסגב. באה זריקה מבחוץ, והשלה של גלבוע גליל, אלכס יאנג, נקודות ראשונות שלו במשחק. נאור חטיפה של גלבוע גליל, ורפי מקו עם הדק הזה! לוקח שלושה פיקניסים, צולף! כדור אצלו, בצד השני מנקו מחכה למסירה וגם מקבל, מנקו נכנס וחוטף גג נפלא מאלישי קדיר, הנה אלעד רצה וזה נכנס, מגווייר את המשחק, מסתיים לו, 76-70, גלבוע גליל וברק פלג עם ניצחון ראשון